מה את רוצה לעשות? פאמפאמס? תעשי. לא. תעשי. לא רוצה. לא רוצה? לא פמפם. למה לא פאמפאם? נו, תעשי לו פאמפאם, שיילי. לא, אני לא רוצה פמפם. למה את לא רוצה לעשות פאמפאם? אני לא רוצה פמפם. למה? בואי נלך לראות לאמא. לא, אני לא רוצה לאמא. את לא רוצה לראות לאמא? לא. למה? בואי נלך אל אמא. לא, אני לא רוצה פמפם. למה? לא רוצה פמפם. זה לא פימפאם, זה פאמפאמס. לא, אני רוצה פמפם. שיילי. אוי! זה... כיפת אווי? איפה כיפת אווי? בואי ביתן לך נשיקה באווי. פה. ייי. מה זה? זה איתן צייר את ווייט סימפסון? נכון. תראו כזה פמפם. נכון. מה זה, יוני? זה יוני, כן. כן, זה יוני. בואי לולה קטנה, בואי. לא, אני לא רוצה פמפם. את לא רוצה לעשות פאמפאמס? בואי נראה לאמא. לא. בואי. אני לא רוצה פמפם. אוקיי, אז אני סוגר אור. אני אסגור את האור? כן. עוד פעם? אוקיי, תגידי ביי.